מ-OCD. לכן מאוד כדאי להקשיב עד הסוף ולהקשיב ונמשיך. אז ככה, מי שרוצה לעבוד על פוסט-טראומה, מתחיל ממשהו. אז צריך לקחת 6 נשימות, לקחת אותה מהאף, לוקחים מהאף ומוציאים מהפה ועוצרים רגע את הנשימה בריאות. אחרי 6 פעמים שהגוף נרגע, להתחיל להגיד את המשפטי בחירה. משפטים תמיד מתחילים ב"אני כאן". כמו שראיתם הצוואר שלי השתחרר שאמרתי אני כאן, זה קוד עצבי, שפשוט מכאן אני יכול, עוד שחרור בצוואר, אני יכול פשוט לשחרר את הלולה שנמצאת. כל הטראומה וכל הדברים שמפריעים לי, והסיפור הישן שחוזר על עצמו וחוזר וחוזר וחוזר, זה רק סיפור ישן. ואני כאן, והסיפור הישן נמס, כי אני כאן. שאני כאן, מנהיג, מוביל. זאת אומרת שקליפת המוח הקדם מצחית היא זו שמובילה את המוח כולו. את מוח ימין, את מוח שמאל. המידע עובר בלי בעיה. וככה על ידי חזרתיות ועל ידי משפטי בחירה חיוביים, אני כאן, אני נוכח, אני בוחר, אני חי, אני מוביל את הנוכחות שלי בנחת בעולם. אם בן אדם יתרגל את זה 3 פעמים ביום, תוך חודש הוא כבר יראה שיפורים, זה מדעי ובדוק. עד כאן, אני הייתי כאן, וזה מספיק. זה אל יוסף, פרופסור, אם תרצו, כל טוב.